מכבי תל אביב מגיעה לכאן אחרי מילאנו, אחרי שהיא זוכה בתואר, אחרי שהיא אלופת אירופה. לא להאמין מה נעשה ביציע, מלא עד אפס מקום. יובל נעימי, טריקו ווייט, מספר 15, לוקח את הזריקה ועושה את הנקודות. סל שלוש ראשון. הנה כדור לנעימי. ווייט. עוד בשלשה השנייה, הכדרון 2 לאלת, 4 דקות 50 לסיום הרבע הראשון. הנה הכדור שוב נימה לסופו. סל בעבירה. יפיופי של כדור של דייבי בלו, בלתי ניתן לעצירה. רייסלי בלו, מסתובב לקו. היקמן לשלוש. לא קולה. ואנחנו ב-14-10, 4 נקודות יתרון. נעימי עם הכדור, נעימי עם שתי נקודות עד עכשיו. הולך יפה מאוד פנימה, איזה סל גדול של אלת, נעימי הקרין, קרדיט על האסיס. 5 לנעימי בשורות אלת. הנה השלושה הזאת של פניני. סוף סוף סל לפניני, לא קלה הרבה מאוד זמן. וזה רק 3 למכבי תל אביב, 23-20. אבל הנה האיש הזה, סמית עם השלושה הזאת. את השלשה הזאת קובר ווטפורד. כן, אבל מכבי ברצף של החטאות. אולי עכשיו בוא נראה את היקמן. משהו הרבה יותר מפריע לי שהירידה להגנה לא מספיק טובה ואין מספיק אגרסיביות. והנה עבודה נהדרת של אלת, נקודות של חנוכי וגם עבירה. הנה פניני, 8 שניות על שעון הזריקות, צהל גדול של מכבי תל אביב. פניני מחלק לסמית, לא לסחה, לטיוס של פניני לשלוש. ושוב, הבעיה היא בכדור החוזר בהגנה. מכבי בסך הכל עם סל אחד עד עכשיו של היקמן. הנה היקמן הולך שוב פנימה. וזה סל ועבירה. היקמן הוא האיש החם בתחילת הרבע השלישי. פה היה שחקן התקפה נהדר. פשוט לא יודע מה לעשות. זה המהלך הקלאסי של מכבי תל אביב. מבקש קטש פסק. אבל זה יבוא אחרי הריצה של מכבי תל אביב ל-52-42, 10 הפרש למכבי תל אביב. טוב, מכבי מפרקת, שמע, יש גבול לכמה אתה יכול לשחק רע בלי לחטוף על הראש. בדיוק. קדיר, 7 שניות על לשון הזריקות, הנה קדיר, ו... נו, בשעה טובה נגיד, נכון? גם עבירה, אבל סוף סוף סל שדה. בשעה טובה לקדיר. פנימי, זה את הכניסה פנימי. אבל לא מוסר טוב, אבל תמיד יש את הבחור הנפלא הזה שהתעקד. טיוס עם 12 נקודות. 47 שניות לסיום הרבע הזה. הנה רייס. אוף, איזה שחקן הבחור הזה. טיים עוד מהלך גדול של רייס עם חסימה, של... כן, טיוס עם חסימה. ופנימי עם שלשה. כל כניסה. הנה בלו קובר עוד שלושה למכבי תל אביב, זה 71-53. הנה בלו, עוד שלושה אחת, שתיים רצופות של בלו, 6 נקודות לבלו. עם 3 עבירות ונקודה אחת. כן, משחק לא טוב של גייטס, הנה חנוכי, צריך לסגור בקלות 2 וסוגר. 74-57 היא התוצאה עכשיו. הנה רייס, אל נעימי. סל ועבירה במה שנשאר במשחק הזה. הנה חנוכי, הוא טוב, 3. חנוכי, 3 לחנוכי. יותר מזה, אני לא זוכר פתאי פעם אחרונה שהוא שיחק יותר מ-15 דקות שכרגע הוא משחק. אז הנה מתגלגל לו השעון, השחקנים מברכים ונו טוב, אז מכבי תל אביב 90-72, אלת עשתה, ניסתה, שיחקה מחצית ראשונה טובה, אבל מכבי באה חדה, כמו שהיא חדה כל השבוע הזה למחצית השנייה, ולוקחת את המשחק הראשון בקלות ל-90-72.